Bananero, Bananero, Bananero. Was wird Ihnen am Tupu? Mango, Banana, Melon. Was wird Ihnen am Tupu? כן. מתוק התפוח, הים ומלוח. מנגו, בננה ומלון. טופופונו. תגיד לי, מה זה צריך לי? אתה לא מתבייש? אחי, אנחנו זרוקים שישה שם בחדר כמו באיזה אורווה. עומר, בנחת אח שלי. חוק מספר אחד. גם כשנותנים לך סוס במתנה, אל תתלונן לעולם שהוא פצוע. יש לך פה עוד שלושה חדרים, תן לנו לישון איתך. נראה לך אח שלי. אבל יש לך פה עוד שני חדרי שינה בפנים. לא, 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 לאן אתם הולכים? תן לחופש להוביל אותך. אתם מכירים את המשפט הזה? זה חוק מספר אחד. ואני אוהב להסתובב בחופשות שלי, ערום, בלי בגדים. מה זה, אבל זה, איזה תנאים זה? לא מבין, מה הבעיה? יש לכם פה ג'קוזי, בריכה, אוכל חופשי, אלכוהול, שתייה, פינוקים. מה הבן אדם צריך יותר מזה, אומר? מיטה? צוצו החוצה. תנו לי לישון צהריים, תודה. תבואו בעוד שעה, נדבר על הופעה מחר. סגרו את הדלת, תחבל לי את האור גם. אני שוכר, יאללה, גבוה. לא מלכת עליו, תקווה.